בשורה, שבעצם יכולים לעורר אולי לבשורה גדולה. זאת נבואת זכריה, שבשנה הזאת ובשנה שעברה בעצם נאחזה במציאות. אין מי מאיתנו יודע לא מה יהיה עוד שעה ולא מה יהיה עוד מחר, אבל זה מתחיל כנראה להתנוצץ. אומר הנביא זכריה בפרק ח', כה אמר השם צבקות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי. כמובן, אנחנו לא יודעים מה זה יולי, אוגוסט, לא מכירים את זה. רביעי זה תמוז, מניסן, חמישי זה אב, שביעי זה תשרי ועשירי זה טבת. אף על פי שזה 4, לא כתוב יהיו, אלא כתוב יהיה. כמו זה איזשהו מקשה אחת. יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. הנביא לא מסתפק בזה שיבוא זמן ובו לא נצטרך לצום. שמבחינתנו במושג של בשורה זה גם בשורה. הוא אומר, יהפך להיות לששון ושמחה ולמועדים טובים. אין בשורות בלי מאמץ. אין מבשרת ציון וירושלים בלי הקסטל, בלי מלחמת השחרור, לכל העולים החדשים שמוסרים את הנפש להיאחז פה. אין. גם נבואת זכריה, שיש בה לכאורה הקלה גדולה, מסתיימת במילים, האמת והשלום אהבו. שלפי רוב המפרשים, זה יוצר פסוק מעגלי. כלומר, התנאי לקיום, הפיכת הצומות לשמחה, זה האמת והשלום אהבו. מאוד לא קל היום לאהוב את האמת. פעמים משלמים על זה מחיר. ולעניות דעתי גם אהבת השלום היא לא קלה. אפשר לדרוש את זה מאחרים, אבל לאהוב את השלום ולהתמסר זה לא קל. אז זה נראה על פניו, לאהוב את האמת ואת השלום לא מעשי. עכשיו, שנה שעברה והשנה, בי"ז בתמוז אכלנו. שבת. השנה בתשעה באב ושנה שעברה בתשעה באב אנחנו אוכלים. סעודה שלישית כסעודת שלמה. זה נגיעה כבר, הנה, הנבואה של זכריה מחכה בפתח. רק נשאר לממש את האמת והשלום אהבו. בסדר, אז נראה מה לפנינו. מה יש בבשורה הזאת, מה יש באחריות הזאת. וגם מדוע אלה התנאים להפיכת הצום לשמחה. כשאתה קם מהמקום תיזהר, יש מדף מעליך. על הראש תיזהר. אולי אפשר להתבונן בתיאור שמופיע בספר מלכים, בפרק ג', בשלבים הראשונים של מלכותו של שלמה המלך. הוא נמצא בגבעון, זאת הייתה הבמה בעצם השלב האחרון לפני הקמת בית המקדש, והוא חולם חלום בלילה. הלוואי אלינו, השם שואל אותו, מה אתה רוצה? תקבל. מלך לא חסר מה לבקש. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, בקשה אחת. לב שומע. למה? מה זה? כי הוא אומר, מי יוכל לספור את עמך? מה הפירוש? יש יותר אמריקאים מיהודים. מרוב. רוב זה לא תמיד שאלה כמותית. המילה הרבה בעברית המקראית לפעמים זה איכות. לפעמים זאת איכות, ולא רק כמות. אחר כך אומר שלמה המלך את הביטוי, כי מי יוכל לשפוט את עמך הכבד הזה? זה לא ששקלו אותנו. מה זה עם כבד? תראו אמריקאים. למעלה מ-320 מיליון בני אדם. כמה מפלגות יש להם? 2. מה ההבדל הגדול בין המפלגות? כלום. כמה אנחנו פה? 6 מיליון.
כמה מפלגות? 26. פעם הבאה 32. אומר השם משמואל, אל תחשבו שיהודים, כשהם רבים ביניהם, הם רבים על עניינים אישיים. מה פתאום? אם זה היה עניין אישי הייתי מוותר. הם רבים על אידיאולוגיה, על קוצו של יהוד. אז אומר שלמה המלך, איך אני אשפוט אותם? לכן תן לי לב שומע. השם אומר לו, בגלל שלא ביקשת דברים אחרים, אני אתן לך הכל, כולל לב שומע. אומר הכתוב, שלמה המלך מאוד מאוד שמח, קם בבוקר, מודה, הקדוש ברוך הוא, וחוזר הביתה. בבית מחכות שתי נשים. הן רוצות שהמלך ישפוט אותה. אישה, נקרא לה אישה א', לפי סדר הפסוקים, היא מפרטת 4 פסוקים, את כל מה שקרה שם. מה היה עם התינוק, התינוק החי, התינוק המת, ממש פירוט גדול. היא מסכמת במילים, זה בנך המת ובני החי. זה הוויכוח שלה. האישה שנקרא לה אישה ב' לא פרטה. היא לא ענתה בפרטים לאישה א', היא רק אומרת את המשפט הבא. זה בני החי ובנך המת. חוזר המלך, זה פסוק כ"ב מה שצוטט קודם, חוזר המלך בפסוק כ"ג ואומר, זאת אומרת זה בנך המת ובני החי, זאת אומרת זה בני החי ובנך המת. חוזר על הטענות, שזה לכאורה פסוק מיותר. ואז אומר המלך, ומשום מה חושבים שמשפט שלמה מתחיל מהמשפט הבא. תביאו חרב, תגזרו את התינוק החי, אחת תקבל חצי ואחת תקבל חצי. ואז כתוב ככה. ותאמר האישה, אשר בנה החי. קראנו לה אישה ב'. עדיין לא כתוב מה היא אמרה, כבר כתוב כי נחמרו רחמיה על בנה. מה היא אומרת? שינוי לשון, תנו לה את הילוד החי, והמת אל תמיתו. והשנייה אומרת, גזורו, גם לי גם לך לא יהיה. ואז אומר שלמה המלך, תיתנו למוותרת את התינוק החי, זה שלה. כל העם מתפעל. רואים שלשלמה המלך יש חוכמה אלוקית. שואל המלבים, איך התקיימה הבטחת השם? הוא ביקש לב שומע, השם הבטיח לו לב שומע. איך זה התקיים? אומר המלבים דבר גאוני בפשטותו, שבלי הקשבה לא היינו מגיעים אליו. אומר, אם נסתכל על הדברים שאמרו אנשים בסיכום, אז אישה א', זאת שפרטה 4 פסוקים, מה המסקנה שלה? לפי הסדר הבא, זה בנך המת וזה בני החי. הוויכוח יותר חשוב לה מהאמת. השאלה מי צודקת היא מעניינת אותה. האישה השנייה, ששמנו לב שהיא לא פרטה כלום, היא רק אמרה את המילים הבאות. זה בני החי וזה בנך המת. החיים של הבן שלה חשובים לה יותר מהוויכוח. במצב נורמלי, כשנולד ילד, הוא חי, והוא שייך לאמא שלו. אבל אם האישה הזאת תתעקש על השייכות, על זה שהוא שייך לה, מה יקרה לו? הוא ימות. אז האמת של החיים שלו סותרת כרגע את השייכות לה. האמת לא נמדדת בשייכות. האמת נמדדת בתוכנה. אהוב את האמת, אומר הרמב"ם, מפני שהיא אמת. לא בגלל שהיא שייכת למישהו, או לא שייכת למישהו. אם היא יודעת לוותר על החיים, לוותר על השייכות בשביל החיים, היא האמא האמיתית. אלפי אמהות בשואה עמדו בצומת הזאת. 2 ילדות בנות 7. עומדות ליד האמא שלהם.
לקראת משלוח למחנה השמדה. איזה איש מגיח לעתור, מראה להם כרטיס שהוא מארגון הצלה היהודי, ואומר לה, אמא, תני לי את הילדות. זה הרגע. תתעקשי שהם שלך, מה יהיה איתם? ימותו. תוותרי על השייכות, יכול להיות שהם יחיו. משפחות ענפות מאוד קמו מזה, שחיות איתנו היום, כולל הילדות האלה. זה רגע של אמת. זה בירור עצום הבירור הזה. הוא החריב את ביתנו, והוא יבנה את ביתנו. למה הוא החריב את ביתנו? אולי רגע נתבונן באמת במושג הזה שייכות. הרי כל עוד אדם שואל את עצמו, האם אני חי את האמת שאני מאמין בה? האם זה נוגע לנפש שלי? האם המידות שלי משתנות לפי זה? פה השייכות היא מאוד בריאה. תהיה שייך לאמת. לא תיאוריות, לא דרשות חיצוניות. אבל הרי בחיים, החלק הזה של הציר של החיים, ביני לבין עצמי, הוא רק חלק. מה צריך להיות אופי היחס שלי לבני אדם אחרים? שהזווית שלהם באמת היא אחרת. פה מה פתאום להפעיל את השייכות? אלא אם כן אני כל כך חלש בייחודיות שלי, שאני לא יכול לסבול את ההבדל ביני לבין זולתי. וכשהשייכות עוברת וגולשת למקום בציר שהיא לא צריכה להיות שם, זה נקרא בשפה חדה וחריפה שנאת חינם. הגמרא מסכת יומא בדף ט' רוצה להבין למה חרב בית המקדש הראשון. זה נקרא בגמרא נתגלה עוונם. גלוי, וגם נתגלה קיצם. 70 שנה, ויש בית שני. מה הגלוי? אומרת הגמרא, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. לגבי בית שני, הגמרא לא שואלת למה חרב, אלא אומרת את המשפט הבא. היו עוסקים בתורה, היו עוסקים במצוות, היו עוסקים בגמילות חסדים, אז למה חרב? זו שאלה אחרת. שאלה שאומרת שבעצם בניגלה, במעשה החיצוני, היו בסדר. אבל למה חרב? אני יודע להגיד את התשובה. זה לא אומר שאני חי את התשובה. כי הגמרא עונה מפני שנאת חינם. ואפילו הגמרא אומרת למדך, ששקולה שנאת חינם כנגד גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. השאלה שנובעת מהגמרא היא שאלה מאוד מטלטלת. אם הגמרא מעידה שהיו עוסקים בתורה, ובתורה כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אז איך הם שנאו? אם הם עסקו במצוות, במצוות כתוב, לא תשנא את אחיך בלבבך, אז איך יכול להיות שהם עסקו במצוות? ושנאו. וחסד? אדם עושה חסד ויכול לשנוא? איך זה יכול להיות? התשובה היא לא פשוטה, או לפחות אחת התשובות. במילים לא תשנא אין מרחב תמרון. אי אפשר לפרש שם משהו עקום. גם המילה בלבבך היא די ברורה. רק המילה אחיך פרוצה לכל עבר. בקלות, אומר הנציב, אם אני אדם מקולקל במידות, ברגע שהשני לא מוצא חן בעיניי, לא משנה למה, הוא לא אחי. כיוון שהוא לא אחי, מותר לי לשנוא אותו. שאלו את רב שלום זלמן אוירבך, אחד מגדולי הדור האחרון, האם מותר לזרוק אבנים בשבת על מכונית שנוסעת בשבת? הוא אמר מותר, בתנאי שהאיש שיושב במכונית הוא אחיך.
היית זורק או לא? לא היית זורק. אלא הוסיף הרב. אתה חושב שבגלל שהוא נוסע בשבת, הוא לא אחיך. לך תעשה תשובה. זה בירור גדול היום. כי מה זה מצוות תוכחה? המצווה לא מתחילה במילים הוכח תוכיח. המצווה מתחילה במילים לא תשנא את אחיך בלבבך. אומר הרב קוק, המצווה היא לסייע. היא לא מצווה לבקר, היא לא מצווה למחות, היא לא מצווה לשפוט, היא לא מצווה לקטרג. היא מצווה לסייע. אז אם אתה רואה שאני הולך לדבר לשון הרע, אתה יכול לעזור לי להימנע מזה. אתה מצווה. אבל אם אתה רואה שהמשפט שלך ירחיק אותי עוד יותר, אתה לא מצווה. הכל לפי טובת העניין. הכתב סופר אומר בתשובות, באבן עזר ובאורח חיים, המצווה הכי קשה לקיים אותה. זה הוכחה, תוכחה. למה? אז הוא גם מסביר את הפסוק בצורה מעגלית. לא תשנא את אחיך בלבבך, הוכח תוכיח למיתך, ואז הפסוק סוגר ואומר, ולא תישא עליו חטא. אז אומר הכתב סופר, אם אתה מוכיח איפה שלא צריך להוכיח, אז אתה מרחיק. אם אתה לא מוכיח איפה שצריך להוכיח, גם אתה בעצם לא עוזר להתגבר על העבירה. בוודאי שאין מצווה בפני עצמה לשנוא. כמה מאות ואולי אלפי פעמים שמענו מהרב ציודה את הגמרא בפסחים, דף ק"ג. לפניך שתי אפשרויות. אחת, חמורו של שונאך מחכה שמישהו יטען עליו מטען. מי זה שונאך? בעבירות. אתה שונא את העבירות שלו. לידו אומר חמור, עומד חמור אחיך. הנראה לך קרוב אליך, השומר מצוות. ושם כבר יש בעיה של צער בעלי חיים, יש מטען עליו, צריך לעזור לו להוריד. מה המצווה? מה היית צריך לעשות? באופן פשוט. לעזור לאוהב, לאחיך, יש גם צער בעלי חיים. עונה הגמרא, מצווה בשונא. עזוב את אחיך, עזוב את מי שאתה אוהב אותו, עזוב את צער בעלי חיים, לך תעזור לטוען. למה? אומרת הגמרא שאלה מקפיצה את הראשונים. מפני שצריך לחוף את יצרו. זה, שואלים התוספות, מה זה לחוף את יצרו? אתה אומר שזה שנאת העבירות, זה בסדר? עונים תוספות תשובה בנפש, עולם ומלואו. שחוכמת הקודש של שלמה המלך גילתה את היסוד הזה. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אתה שונא את העבירות, זה לא שנאה גמורה, זה רק שנאת השלילה. הוא מרגיש בזה, כמים הפנים מהפנים הוא מחזיר לך שנאה. ואז אתה מרגיש בשנאה שלו, ומחזיר לו כבר שנאה שלא מותרת. אומרים תוספות, ובאים לידי שנאה גמורה. אומר האור שמח, נפקא מינה להלכה. מצוות השבת אבדה התורה כתבה בספר שמות, כי תראה חמור אויבך, שונאך, או במצוות השבת אבדה בפרק כ"ב בדברים, פרשת כי תצא, כתוב 6 פעמים אחיך. יש כל מיני דעות בחז"ל על מי מדובר. אומר האור שמח, פרשת משפטים היא לפני חטא העגל. לפני חטא העגל אומר האור שמח, ידענו כששונאים עבירה, שונאים רק את העבירה. לא התלכלכנו בשנאה נפשית. מאז חטא העגל נשחקה ההבחנה הזאת. אסור יותר גם לשנוא את העבירות. זאת אומרת, הבאים לידי שנאה גמורה, לפי האור שמח זה ממש... וזה מעשה מסופר על הרב חרל"פ, שהיה רב שכונה בירושלים. אני אגיד, כמו מבשרת. כולה קודש. שכונת שערי חסד. ולא עליכם הוא שמע, יחד עם כל השכונה, לפני מלחמת השחרור, יש שם אחד שהוא מתנדב בהגנה. ופעם אחת תפסו אותו בשבת, נוסע בשבת. כל השכונה כמרקחה, הורים שלו במבוכה, לא יודעים מה לעשות.
הרב חנפ אמר להם, תגידו לו לפני שבת שיבוא אליי. נכנס הביתה, רואה שולחן ערוך, מכל טוב, לא הבין. הרב חנפ אומר לו, אני שמעתי עליך שאתה מתנדב בהגנה. אני מקנא בך. זה מלאכת קודש. אז עושה הרב חנפ. ודאי לפעמים אתה צריך מדין פיקוח נפש לנסוע בשבת. בשביל מלאכת הקודש. מה הבעיה? השכונה לא יודעת את זה. אז הם יזרקו לך אבנים. לא תוכל להגיע למשימתך. לכן אני מבקש ממך. פעם הבאה כשאתה צריך לנסוע לפיקוח נפש, תקרא לי. אני אשב איתך באוטו. אף אחד לא יעיז לזרוק אבנים. יבינו שזה פיקוח נפש. זה בירור עצום. הסיבה של החורבן הייתה שנאת חינם בגלל המידות המקולקלות, כלומר השייכות עברה להיות העיקרית. האמת היא שלי והיא נגדך. מילימטר אחרי זה שנאה. עצם ההבדלים בין בני אדם, בין קבוצות, בין אנשים, הם הבדלים ברוכים. גם בתוך משפחה אנחנו לא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא מוליד נשמה משפחתית, קהילתית, לאומית, מאוד מגוונת. אחת הברכות הנפלאות שאנחנו מייחלים לרגע שנוכל לברך אותה, שכשמתכנסים 600,000 יהודים למקום אחד, בארץ ישראל מברכים חכם ארזים בשם המלכות. אומר הרב קוק, זה נס גלוי. 6, כמו שמסביר המהר"ל, זה כל הקצוות, חוץ מהפנים של השבע. זה 600,000, זה כל הקצוות שבקצוות, כל הגוונים שבגוונים, ונמצאים במקום אחד, ולא רוגמים אחד את השני. נס גדול. לכן אומר הנביא, אני לא מסתפק בזה שלא תצומו, אלא תיקחו את ההבדלים למקום בריא, למקום מפרה, לא למקום עוין. וזה התנאי. אם נאהב את האמת, רגע, הבית כנסת הזה איך נקרא? שלום. מבשר שלום. מבשר שלום. אז תראו מה זה, אם הייתם אומרים לי, תשמע, זה שם הבית כנסת, בשורה ושלום. אז הייתי חוסך מכם את כל הדקות האלה. זה הכנסת אורחים שלכם. חשבים באדם, אומרים, בוא, עוד מעט תבינו. פלא פלאים. אבל אני חושב שבדור שלנו צריך להוסיף. אנחנו, כמו שאומר מרן החידה לפני 200 שנה והרב קוק לפני 100 שנה, אנחנו לא רוצים יותר שנאת חינם. רוצים לבנות את הבית השלישי, הוא ייבנה באהבת חינם. אז לכן, הדרישה שאהבת האמת תביא לאהבת השלום היא מובנת. אני חושב שהיום גם צריך להדגיש שאהבת השלום צריכה להיות נקייה. היא צריכה להביא לאהבת האמת. יש מילה במזרח התיכון, בשנים האחרונות, כמו איזה 6-7 מילים, יותר מאלוהים. אסור לשאול, אסור להגיד אחרת. קדושה. המילה שוויון. אתה יכול להגיד משהו היום? יש מילה שנקראת הכלה. זה כמו לומר, קבל אותי כמות שאני. מה זה כמות שאתה? אתה מדבר לשון הרע, מה פתאום אני אקבל את החולשה הזאת? אלא אתה אומר, תאמין בנשמתי, אין בעיה. אני אלחם בקליפותיך, אני אוהב את נשמתך. זה לא באותו מישור בכלל. הנביא זכריה אומר, אהבו את האמת, אל תוותרו. אבל לא אמת כוחנית, לא אמת פזיזה, לא אמת שופטת, אלא אמת בונה, כלומר שלום. ולא שלום שטחי, שלום שאין בו ויתור על האמת. אחרי רצח הרבי, היו בחירות חצי שנה אחרי. מפלגת העבודה, כמו הרבה בחירות, חשבו, הם זוכים. אתם יודעים שבליל בחירות יש חוויה גדולה של חגיגת הדמיונות. זה נקרא בעברית מדגם. זה דמיונות של סקרים, פרשנים ויועצים. זה הרמה פחות או יותר. אז במדגם זכה שמעון פרס. איך לא?
חגיגות, מסיבות עיתונאים, אבל יש ב-6 בבוקר חוויה אחרת. היא נקראת תוצאות אמת. אין דמיונות. נפלו הפנים, נבחר נתניהו. אין, אתם לא מאמינים. איזה טלטלה עברו כוחותינו שבמפלגת העבודה. והם הקימו צוותי הפקת לקחים. ואין לי מושג למה זכיתי לביקור ממלכתי של סגן ראש השב"כ, שאחרי זה רק התברר לי שהוא היה איש אמונם של רבין ופרס מול ערפאת, יוסי גנוסם. והוא אומר, תגיד, למה הפסדנו? אמרתי לו, תשמע, אני לא מבין בכלום, תלך למומחים פה ושם. הוא אומר, בכל זאת. אמרתי לו, אתם זיהיתם שהשאיפה לשלום היא נגד תורה, היא נגד ארץ ישראל, היא נגד יהדות. עם ישראל לא קונה את זה. לא קונה את זה. הוא רוצה שלום. חשוב לו. הוא לא רוצה על חשבון הערכים שלו. הוא אומר, תשמע, מכל הניתוחים עוד לא שמענו כזה. אמרתי לו, תשמע, זה לא המצאה של מישהו. זה העם שלנו. ברור גדול, יש כוחות בעם. אז אהבת האמת היא האמון בכוחות. היא לא ויתור. אבל שוב, במקום שיפוט, היא בונה. לדעתי יש היום במשרד למבקר המדינה סדר גודל של 5 מיליון מתנדבים ומתנדבות. כמעט 18 שעות ביממה ו7 ימים בשבוע. ביקורתיות, על מה לא? מה זה תקשורת? אני אומר לכם בעצמי, לא שום אגדות. בקסמים, בעגלים הגדולים של שדרות, יצא פעם לראות שם צוות טלוויזיה. אני לא מכיר אותם. הגשתי לשאול אותם, שאלה טבעית, פשוטה. האם אתם מצלמים דברים טובים בשדרות? או רק את הקסמים? עכשיו, אם הם היו עונים לי, תשמע, מקצועית, את הציבור זה לא מעניין. אז יש ויכוח מקצועי. הם ענו לי תשובה אחרת לגמרי. הם אמרו לי, אתה מאמין שיש דברים טובים בשדרות? עכשיו, עליהם אני ריחמתי מעצם תפקידם. אבל המיליון שפוטים, שעד היום חושבים שאין דברים טובים בשדרות. ממה זה? באחד מהרגעים הגו אנשים מאזור עיירות פיתוח של תל אביב, רעננה, מודיעין, כל מיני מקומות כאלה. רעיון. יעשו קניות בשדרות ביום שישי. אלפי אנשים באו לשדרות. לא צדקה, לא מתנות לאביונים. מסחר, קניות לשבת. לא יאומן מה זה עזה בשדרות. יצא לעמוד ליד אוטובוס מרעננה, לפי הפתק. יורדים אנשים מהאוטובוס, כל אחד הולך לחנויות, זה היה ליד מרכז מסחרי. אחד נשאר לעמוד שם, מסתכל כמה דקות, לא יודע למה, אוחז לי את היד, בחוזקה אומר, השתחררתי. אני אומר לו, ממה? הוא אומר לי, מה מחסומים? אמרתי לו, תשמע, פה זה לא גוש קטיף. הדרך מרעננה לשדרות, משדרות רעננה פתוחה. הוא אומר לי, אתה לא מבין כלום, יש מחסומים פה בנפש. שאלתי אותו, למה יש מחסומים בשדרות לרעננה? לא ברור. זה הכל הבדלים חיצוניים. למה יש מחסומים? זה ברור באמת מה החיים. הקליפות החיצוניות אין סוף לעסוק בהן. אני כל הזמן אומר לאנשי תקשורת, לא משנה, דתיים, חילונים, ימין, שמאל, אתם גדולי נביאי הגאולה היום. מבחינתי, פרס ישראל כל יום על הבאת הגאולה. למה? אני אומר להם, כי הגמרא בסנהדרין אומרת בדף צדיק ז', אין בן דוד בא, אלא בהיסח הדעת. מי היום אחראי על היסח הדעת? התקשורת. זה ברור. תנתח פעם בחדשות. מה תפל ומה עיקר. תגיע לעצמך אחרי 2 מהדורות. בכתיבה, בדיגיטלי, אני לא יודע את כל הטכנולוגיה. ואילו השיטה החיובית, המעודדת, המדרבנת, שלא מסתפקת בהישגים המוסריים והרוחניים, רוצה עוד, אבל רוצה עוד בענווה, רוצה עוד בשמחה, רוצה עוד מתוך אהבה, היא בוודאי לא תופיע בכלי תקשורת. אין שום מצב בעולם שבערוץ 2 או בעיתון הארץ, ידיעות אחרונות, יגידו אנשים ממבשרת
עזבו את בתיהם, עזבו את עסקיהם, באמצע 9 הימים ובאו ללמוד. אין מצב. עכשיו, זה חדשה הרבה יותר משמעותית מרוב מה שיש שם. אלא מה אשריכם, שאף אחד לא מפרסם אתכם. ראיתי פעם בסדרות, אדם עומד ליד קופות של חנות, ומסתכל במסך גדול. אמרתי לו, כבודו, אפשר לשאול אותך שאלה? הוא אומר, כן. אמרתי לו, אתה גר בסדרות? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, כל השנים? הזדקף, אמר לי, כל השנים, אני לא זזתי מפה מהקסאמי. אמרתי לו, כבודו, נפלא, אז למה אתה מסתכל במסך? מחייך חיוך מרחם כזה עליי, הוא אומר לי, אני מסתכל בחדשות. אמרתי לו, כבודו, יש חדשה יותר גדולה מזה, שאתה בסדרות כל השנים. פרץ בצחוק, לא יכולתי להרגיע אותו. הוא אומר לי, אתה לא מבין כלום. אתה האנשים שאני רואה במסך מראים אותם שהם עושים חדש. אבל אותי לא מראים. אמרתי לו, יש לי עצה בשבילך. תדע לך, יש 2 מדינות לעם אחד. יש מדינה אחת וירטואלית, תקשורתית. שם כל מיני תמונות. זה לא מדינת ישראל האמיתית. יש מדינת ישראל האמיתית, זה אתה. תשמח בחלקך שאתה לא מופיע במסך. מסכנים אלה שמופיעים שם. ברגע שעוסקים באמת ובנקיות שלה, ומטהרים את האנוכיות, לא להפוך להיות גורם שמישהו צריך לראות כמוהו, מרבים אהבת חינם. זה הבסיס לבניית הבית השלישי. זה יכול להיות היום, זה יכול להיות מחר. כמובן שאני לא עיתונאי ולא פוליטיקאי, אני לא יודע מה יהיה עוד שעה. אבל זה אפשרי. זה בשורה. בשורה אמיתית. מתאימה למקום הזה, מתאימה ליישוב הזה, מתאימה לקהילות שיש פה. שרוצים אמת, לא מוותרים על זה, צמאים לה. אבל בנקיות. לא חלילה, במידות מקולקלות. השם אלוקי ישראל הצליח דרככם. וניפגש בזכותכם ביחד בבית המקדש השלישי מתוך אהבת חינם. אתם לא אומרים אמן. אני אגיד לכם למה אתם לא אומרים. כי לפי הדברים בהתחלה, כל בשורה יש לה אחריות. אז על הבשורה אני יכול להגיד אמן. אבל מה אני יודע? איך אני אתנהג עוד דקה? אז בעזרת השם, שנזכה גם להתנהג, כמו שאמר הנביא זכריה, האמת והשלום, יאהבו. יישר כוח. בשורות טובות לכולם.